בוקר טוב לכולם. כאן אנחנו נמצאים כרגע בטורקיה, בקניון מדהים, חדש, ועוד לא הייתי בו. מלא אנשים, ממש כיף להסתובב פה, אווירה מדהימה. שימו לב לתקרה מלמעלה, באמת חוויה לטייל פה. כל מי שרוצה לבוא, לטייל, לעשות קניות, לעבור את הטיפול ההשתלה שלו, ובמקביל גם ליהנות מהחוויה, אז וואלה, מוזמן לבוא איתי. בעיקרון, כמו שאתם גם רואים, אנשים יושבים פה, שותים קפה וכולי, אין פה שום דבר שמאיים על אף אחד, האווירה פה מאוד נינוחה, מאוד רגועה, ממש כיף לטייל פה. מזג אוויר מצוין. כבר החבר'ה שהיו אתמול בהשתלה חזרו כבר הביתה. אני נשארתי עם עוד חבר אחד עד מחר, וחוזר חלילה. אנחנו כל חודש נמצאים פה. יאללה, בואו תצטרפו אליי, תהנו. יש פה אחלה חנויות לקנות, יש פה אחלה אווירה לבלות, בתי קפה, מלונות ברמה הגבוהה ביותר, ואני איתכם צמוד, מה יותר מזה? אז יאללה, נשתמע.